אמא? כן, יבוא יום וגם את תהיי אמא. הבחירה שלך עכשיו לדורות, וזה קריטי. ליבי קרויזר, אומנית החול, מגישה רגע למחר. המחול שבחול ייקח אתכן למסע בסרגל הזמן. גרגירי החול יסחפו אתכן בסערה אומנותית פותחת לבבות, חוויה רב-חושית מטלטלת, ויותירו אתכן עם שאר רוח גם בחלוף סופת החול. הגרגירים המופלאים יזמינו אתכן להיכלי נגינה קסומים ומעוררים, גם להפעלות ריגוש במישוש, זהירות מהפנט. לשעת איכות עם מגוון הרגעים, בואו לצלול ולגדול במחול שבחול. ליבי קרויזר 050-416-2760 אל 50-416-2760 @gmail.com